היי חברים, אני רוצה שנגיע ל50 מנויים, כי אין לי הרבה מנויים ואני רוצה לעשות לכם שידור חי, ואני לא יכולה לעשות את זה בלי 50 מנויים, אז בבקשה תעזרו לי להגיע לשם, אני מתחננת מכם. אתם, באמת אני כל כך מתאמצת לערוך את הסרטונים, לשלוח את הסרטונים, עד כמה שזה עולה. אני באמת לא יודעת עד כמה אני מתאמצת, מרוב שאני מתאמצת כל כך הרבה בשבילכם. אפילו כשהייתי חולה צילמתי לכם, שהם היו בין הסרטונים הראשונים שלי שהייתי חולה, כי פתחתי את הערוץ כשהייתי חולה, כי רציתי לעשות לכם תוכן, ובלי 50 מנויים אני לא אוכל, סליחה על התקלה פה, אני לא אוכל לעשות לכם שידור חי, ואני באמת רוצה לעשות לכם שידור חי. אני באמת צריכה לעשות לכם שידור חי, רק בשביל שאני אוכל לעזור לכם, להתאמץ, לעשות ולהרים אתכם כשיעצוב לכם. ואני שהמלצתי על חברה שלי הלל, היא פשוט, אני לא מבינה מה היא רצתה ממני, ובאמת אז שכחתי מזה ואז סרטתי לכם, ואז ראיתי את הסרטון שלי שעשינו ביחד, אבל אז זה גרם לי כאילו להיזכר בזה, וזה ממש כואב לי על הלב, ואני באמת, אני והיא נפרדנו, היא לא סולחת לי. בבקשה תעקבו אחריה בשביל שהיא תוכל לסלח לי, באמת. אני מנסה לעשות לכם תוכן, באמת, תחפשו הלל ביוטיוב, בבקשה. אני מבטיחה לכם אני לא יודעת מה אני אבטיח, אבל אני בטוחה שאם נגיע ל50 מנויים, אני באמת אעשה לכם שידור חי, כמו שאתם תמיד רוצים, להיות בשידור חי איתי, ולהבין מתי זה יוצא. רק כשנגיע ל50 מנויים, אני אצלם סרטון תוך כמה זמן אני יכולה לעשות את השידור חי, כי אני גם בבית ספר ואני צריכה ללכת, לחזור, באמת זה קשה לי, באמת. וגם תעקבו אחרי אמה בנוש, זו דדו שלי באמת. אז תהנו, ושיהיה לכם שבוע טוב, כמו שאומרים, ומשך יום טוב.